אין דבר כזה תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. אדם לא יכול ללמוד תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. יש המון דוגמאות בשס. יש את הדוגמאות, העניין של תפילין, והיו לו תוטפות. יש את העניין של ארבעת המינים, שאדם שלומד רק תורה שבעל פה, אין לו מושג מה צריך לקחת. את רוג, כתוב פרי עץ הדר, מי אמר שזה את רוג? כתוב כפות מרים, מי אמר שזה לולב? הגמרא בסוכה, כל הלימודים שמביאה שם. בלי אדם שלומד גמרא מסכת סוכה, הוא לא יכול לדעת במה מדובר. אדם שילמד רק את הפסוקים המפורשים בתורה, לא ידע מה לעשות. גם בתפילין, והיו לתוטפות, מי אמר שצריך לשים ריבועים על הראש? מה כתוב בפנים? איזה צבע זה יהיה? איזה גודל, רצועות? איפה זה כתוב? הכל בתורה שבעל פה. אדם לא יכול ללמוד את הדברים הללו רק מתורה שבכתב. אין תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. מלא דברים, לולא הגמרא, לא היינו יודעים. התורה שבעל פה באה לתת לנו את ההסבר של התורה שבכתב, ובלי התורה שבעל פה אין לנו תורה שבכתב.